לא הסתכלתי. מאוד מאוד משקיעה ומאוד משתדלת ומאוד אכפתית ומאוד אוהבת את האנשים כמו שאתה יודע. יש לה הרבה קריזות והרבה זה, אבל זה בו וזה מה שהיא מביאה ואנחנו מעבירים אותה על זה והוסיפה הרבה פלפל לחיבורים פה ספק בכלל ויש לך עוד הרבה זמן פה. יצא לי לשפוט אותך נראה לי מתישהו. מבחרת מזה רצח. סתם. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תמשיכי לבוא לחייך והכל יהיה בסדר ובואי ובואי תעשי את השני. לא צריך להשתיר. גם לי, כמו שעשינו לברדה וזה? מה זה? לא, לא, לא. אבל עשינו לברדה. בוא תראי לגמרי. Welcome to the club. בטח אתה בואי, לא? תצלו, אני לא רואה. יאללה, מי מלך? זה מניאק. איזה מניאק. איזה הפרצוף כמעט, כמעט אף אחד מכיר. לא חזק. אני אראה לי לפצצה. הפרצוף של אחרי זה, אחי. איזה פרצוף יש לך, איזה יומן. פרצוף יפה. איזה עקונטי? בוא מיכל, בוא. זה כוונה של מיכל. אז מי יצלם? אופה, הנה. יש לי. זה בווידאו. אסור. מה זה? סרטון. אסור. מה אסור? תאחל מזל טוב. יאללה, מי עשה את זה?